פרשת דור הפלגה, מגדל בבל, שבפרשת נוח, היא מהמופלאות של התורה, והיא מגלה לנו את הסוד של ההתפצלות של התרבות האנושית. התיאור של התורה הוא שאחרי דור שמילא את העולם בחמאס, באלימות, והביא לעצמו את המבול, קמו ניסיונות למנוע את המבול הבא. ואחד הניסיונות, כך לפחות המדרש מבין, היה הקמת מגדל בבל. מה הקשר בין מגדל בבל לבין מניעת המבול? אז המדרש אומר שרצו לעשות עמוד שיחזיק את הרקיע, שלא יתמוטט. ברור שהתורה לא תספר לנו סיפור שהוא כל כך ילדותי, ללא שתהיה כוונה מאחורי הדברים. הכוונה היא שהבחינו שהאלימות באה מפני שבני האדם היו שונים זה מזה. ולכן עלה הרעיון, אפשר לומר הטוטליטרי, ליצור אנושות אחידה. איך מייצרים אנושות אחידה? על ידי שכולם עוסקים באותו הדבר. כולם יבנו את המגדל. אנשים יוולדו בזמן בניית המגדל, הם ימותו, המגדל עוד לא גמור. כלומר, מדובר באנושות שאיבדה את הערך של היחיד, ורואה אך ורק את הערך של הבניין הקולקטיבי. הדברים באים לידי ביטוי במדרש פרקי דרבי אליעזר שאומר שכאשר אדם היה נופל מן המגדל תוך כדי עבודה, לא היו שמים לב אליו. אבל אם לבנה הייתה נופלת, היו כולם בוכים ואומרים, מתי תבוא לנו אחרת תחתיה? אפשר לומר שהניסיון הזה נכשל. הרעיון ליצור אנושות שבה לא יהיו הבדלים בין הזהויות, לא יהיו תרבויות שונות, לא יהיו אישויות שונות, הדבר הזה הוא בסופו של דבר, עם כל הכוונה הטובה שמאחוריה, בעצם יוצר איזה סוג של גיהינום. ולכן בא ניסיון אחר. הניסיון השני המובא בתורה, ברמז בלבד, הוא הניסיון של אדם ששמו אשור. מן הארץ ההיא יצא אשור, אומר רש"י, מכיוון שראה אשור, שבניו מורדים במקום ושומעים לנמרוד כדי לבנות את המגדל, יצא מתוכם. ואם כך, אנחנו רואים שהאיש הזה, אשור, המייסד של האומה האשורית, הוא בעצם אדם צדיק. מדוע לא הוא נבחר בסופו של דבר כדי להיות עם הסגולה שיגאל את האנושות? התשובה היא פשוטה מאוד. האשורים אמנם מרדו בנמרוד, אבל הם בנו את נינווה. נינווה היא האלטרנטיבה לבבל. במקום בבל, יש בבל ב', וזה נינווה. כלומר, לפעמים המורד ברודן, הוא רוצה בעצמו להיות הרודן. ולכן הוא יהפוך אולי לפעמים לרודן יותר קשה מהרודן שנגדו הוא נלחם. רק אחרי כל הניסיונות האלה, מופיע הדמות הנפלאה של אברהם אבינו, שעליו נאמר ונברחו בך כל משפחות האדמה. אין תפקידו של אברהם להשליט את הזהות שלו על כל האנושות, אלא אדרבה, הוא רוצה להיות נקודת מפגש של כל האנושות. זה המושג היפה כל כך של עם סגולה מכל העמים, שכל העמים מרגישים שיש בנקודה המרכזית הזאת משהו שמקרין עליהם לטובה בלי לדרוש מהם להשתנות. לא אחידות, לא אוניפורמליות, אלא אחדות. אחדות, הכוונה שכל השונים נשארים בשונותם ומתחברים אל נקודה מאחדת באהבה. זהו גורלו של עם ישראל.